נכונות של התשובה, או של האמת, כביכול, אז זאת לא האמת. ואז אני צריך לשאול באמת מהי האמת, עד שאני כבר לא אשאל ולא אפקפק בנכונות של התשובה. אבל אני אמרתי יותר מזה, מה אמרתי? שאני לא יהיה לי שאלה בכלל, על האמת. לא, אמרתי שאפילו אם אתה אומר, אני יודע שזאת האמת, זה גם כן לא מספיק אמת. כי כשאתה באמת יראה את האמת, אתה כבר לא תגיד, אני אומר שזאת האמת, או אני בטוח שזאת האמת. לא תהיה לי שום הרגשה כלפי הרבה? אתה כבר לא, לא יהיה לך תחושה שזה אמת, אתה פשוט תדע שזה וזהו. כאילו, אתה תגיד, זה ככה וזהו, כי אתה לא תגיד, אוקיי, אני יודע שזאת האמת. למה אתה צריך להגיד, אני יודע שזאת האמת? למה יכול להיות זה לא האמת? אתה מבין מה אמרתי? מה הבנת? שלא יהיה לי בכלל איזושהי תחושה. לא רק שלא יהיה לך ספק אם זה אמת או לא. שאפילו לא... אפילו להגיד זה האמת. אפילו להגיד זאת האמת, גם זה לא יהיה לך. ודרך אגב, זה מה שאני אומר, זה מחויב מצד השכל. כי אם אתה אומר זאת האמת ויש לזה משמעות עבורך, זה אומר שבראש שלך אתה מסוגל לחשוב שזה לא האמת. אפילו אם אתה אומר, אין, אני בטוח שזאת האמת, בטוח זאת האמת. אם אתה מבין מה אתה אומר, אז ברמה הלוגית אפשר להוכיח שאם אתה מבין מה אתה אומר, סימן שאתה לא בטוח שזה ככה. בוא ניקח דוגמה, עכשיו יורד גשם. אני בכלל לא... אין לי ספק שיורד גשם, אבל אני אפילו לא חושב על זה. האם זו דוגמה שזאת האמת עכשיו? עוד פעם? יורד גשם עכשיו, אני הולך יורד גשם. אין לי שאלה בכלל, בוא נגיד עכשיו לא יורד גשם, נגיד פה. יורד פה גשם? לא. תן דוגמה מה לא יורד גשם. סליחה? תן דוגמה מהלא יורד גשם, בוא נלך למשהו שקורה כרגע. כרגע יורד פה גשם? לא יורד פה גשם. אני בכלל לא חושב על זה, זה לא צץ במודע שלי, או... כי זה נתון... אבל אתה גם לא בוחן את זה. אתה גם לא בוחן את זה. אבל אם אני בוחן את זה, אז יש לי איזשהו ספק שזה קיים או לא. זה מה שאני מבין. נכון. זאת אומרת שאתה לא בטוח שלא יורד פה עכשיו גשם. לא, אני... בטוח שלא יורד פה גשם. אבל אתה לא בוחן את זה, אמרנו. אם תבחן את זה... אם אני בוחן את זה, אני רואה שזה לא יורד פה גשם. אתה רואה שלא יורד פה גשם? אם אני בוחן את זה, כן. אני יודע שלא יורד פה גשם, בטוח שלא יורד גשם. זאת אמת. ברמה הלוגית, כשאתה אומר, אני יודע שלא יורד פה גשם... אז אתה אומר שלא הוכיח ש... אני מסביר לך, אם אתה אומר, אני יודע שלא יורד פה גשם, ואתה מבין מה אתה אומר, בהנחה שאתה מבין מה אתה אומר, זאת אומרת שאתה אומר, לא יורד, כרגע לא יורד פה גשם, ולא יורד פה גשם. זאת אומרת, במוח שלך אתה עדיין מסוגל לחשוב על האופציה ההפוכה. עכשיו, אם היית בטוח ב-100% שזה נכון, גם לא היית מסוגל לחשוב על האופציה ההפוכה. אתה הבנת? כן. מה הבנת? אם אני אומר את המשפט, אני יודע שיורד פה גשם, אז במוח שלי יש את האופציה ש... ש... המשמעות של הדבר נגזרת מההפך שלו. כן, נכון. זאת אומרת, זה קיר? זאת אומרת, יש לך אופציה לחשוב שזה לא... כי אם לא היית יכול לחשוב שזה משהו אחר, לא היה משמעות לזה קיר. נכון. יפה. אז בעצם איפה תחושת האמת, או מה הקטע הזה? איפה... מה אני יכול להגדיר כאמת? אתה לא יכול. לא יכול להגדיר, כי ברגע שאני מגדיר... אתה לא יכול להגדיר, נכון, יפה אמרת. כי אמת מוחלטת אתה לא יכול להגדיר. אמת יחסית, אתה יכול להגיד, יש קיר, אין קיר, יש גשם, אין גשם. אבל האמת מוחלטת היא מחוץ להגדרות. אתה כאילו יודע אותה, אבל אתה לא יודע שאתה יודע אותה. זה מסובך. אם אני אשאל את עצמי מה האמת, מה האמת, בסוף אני אגיע למצב, כמו שאתה מגדיר עכשיו. כן. בלאקאוט. אבל בלאקאוט, אתה תדע בדיוק את האמת. אני לא יודע, ברגע שאני יודע את האמת... לא, אתה תדע אותה, אבל בידיעה אחרת. או, זה עכשיו עוד איזשהו בלאקאוט. למה? מה זה בידיעה אחרת? שונה, ידיעה שונה. ואתה אומר, אני צריך להגיע לחוויה הזו לבד, בעצמי, כי אתה לא יכול להסביר לי אותה עכשיו. כי אתה לא יכול להגדיר לי אותה עכשיו. ידיעה שונה, שאני לא יודע מה זה ידיעה שונה. להגיע לחוויה הזאת לבד, או להבין את החוויה הזאת לבד. יכול להיות שלהגיע אתה צריך עזרה, אבל להבין אתה צריך בעצמך. אוקיי, ההגעה שלי זה על ידי הבנה. זאת הכוונה שאף אחד לא ידחף אותי לשם. לא, זה לא נכון, אפשר לדחוף אותך לשם. אבל להסביר לך מה זה בדיוק שם, זה כשתהיה שם. כן, זה רק חוויה שאני ארגיש לבד.
תחשוב שיש משהו שכשאתה רואה אותו, אתה כל כך בטוח שהוא נכון, עד כדי כך שאתה לא יכול לחשוב שהוא לא נכון, ואז אתה כבר לא יכול לדעת שהוא נכון. טוב, אתה עכשיו לוגית. אתם מה אתם אמרתי? בסדר. יש משהו שאתה רואה אותו והוא כל כך בטוח לך שהוא נכון, עד כדי כך שאתה לא יכול לחשוב אחרת ממנו, אז אתה גם לא יכול לדעת שאתה יודע אותו. מחוץ למנגנון. אני אסביר לך איפה שדוגמאות האלה בחיים. כך נגיד משהו שאתה יודע אותו. כל דבר הוא מבוסס על משהו אחר, נכון? כן. גם משהו הזה על מה מבוסס, על עוד משהו, על משהו, על משהו. ויש בסוף איזה משהו אחד שאתה בטוח בו ב-100%. מה אתה בטוח בו ב-100%, נגיד? ומה, אתה יודע, נגיד, יש פה קיר? כן. זה נשען על איזו ידיעה אחרת. כאילו, יש משהו שאתה יודע שממנו אתה גוזר שיש קיר. כן, אין קיר באיזשהו מקום, אז אני יודע שפה יש קיר. בגלל שאין קיר במקום אחר, אתה יודע שפה יש קיר? יש הבדל בין זה לבין משהו אחר. איך אתה יודע שיש הבדל? על מה מבוסס? שזה משהו בסיסי, שאותו אתה בטוח ב-100%, כאילו יש את הבסיס של כל מה שאתה יודע. שאותו אף אחד אף פעם לא לימד אותך, שאותו תמיד אתה יודע ותמיד תדע והוא מחויב. אה? לא יודע. אבל יש משהו כזה. כל מה שאתה יודע, זה מבוסס על משהו. בכל מקרה, אני אשביר לך על הפשיטות. וזה מבוסס על ידיעה אחרת. תקשיב, בפשיטות, כל בפשיטות, תחפש ידיעה שאתה לא תוכל לחשוב שהיא לא נכונה. שלא תוכל לחשוב על ההפך שלה. תחפש אמת שלא תוכל לחשוב על ההפך שלה, שזה בעצם לא תוכל להגדיר אותה. עכשיו, מה כן? אז איך אפשר לדעת? אז רבי נחמן אמר, אם אתה היית יודע מה זה לא, אם יש משהו שאתה תדע מה הוא לא, באופן שלם אתה בעצם תדע מה הוא, מה הוא כן. יש משהו שכדי לדעת, אתה לא יכול לדעת אותו באופן ישיר. אתה יכול לדעת אותו באופן עקיף. אם אתה תגיד זה לא זה ולא זה ולא זה ולא זה, ואתה תסיים את האופציות, אז אתה תדע אותו. אוקיי, אז... מה זה אומר פרקטית? זה אומר שאם נגיד אומר לזכה, אני רוצה לדעת מה האמת. אז אתה אומר, האמת היא שזה. אז אתה אומר, לא נכון, זה לא זה. האמת היא שזה זה. לא, זה לא נכון, זה לא זה. אם אתה תעבור לכל אופציה, תגיד, זה לא זה, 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 אבל אני רוצה לדעת מה האמת, אבל זה לא זה. אני רוצה לדעת מה האמת, וזה לא זה. בסוף שיגמר לך כל מה שזה לא, מה שישאר זה יהיה הכן. אתה כאילו דוחף את עצמך לכן דרך הלא. אתה לא יכול באופן ישיר להגיע לאמת המוחלטת, כי היא בלתי ניתנת להגדרה, כי אם אתה מגדיר אותה, יש לה הפך, יש לה הפך, היא לא מוחלטת. ולכן אתה צריך לעשות את ה... לעשות מהצד הנגדי, אתה צריך להגיד אוקיי, בוא נגיד מה, היא לא. Okay. אני יודע שזה לא זה, ואני יודע שזה לא זה, זה לא זה, זה לא זה. כאילו, תחפש בתוכך מה אני בטוח בו ב-100%, עד כדי כך שאני לא יכול לחשוב אפילו את ההפך שלו, אוקיי? Okay? ותגיד רגע, זה לא זה, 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 וכשיגמרו כל המחשבות שהן לא, אז מה שישאר בסוף זה האמת. אוקיי, אני יכול להתחיל, בוא נניח, אם אני לוקח את המושג הזה, נשמה או אני... תבנת? כן. מה הבנת? הבנתי שאם רוצים להגיע לאמת המוחלטת, אי אפשר להגדיר אותה, ולכן, כביכול ההגדרה שלה זה על ידי שלילה של מה היא לא. אז אם האמת היא לא הדבר הזה ולא הדבר הזה, אז מה שהיא לא, זאת היא. אתה בראש שלך אומר, מעכשיו אני רוצה לחשוב רק על האמת. אני לא חושב דבר שהוא לא אמת. Okay. אני לא חושב דבר שהוא לא אמת, אוקיי? Okay? אז המוח שלך מתחיל להתרוקן במחשבות שהן לא אמת. אז מה שנשאר בסוף זאת האמת. כאילו יש אמת שאתה כבר יודע אותה, אלא מה שאתה חושב גם על שקרים. אם לא תחשב על השקרים, אז המחשבה האחרונה שתישאר היא האמת. בוא ניקח דוגמה. זה הכלום? בוא ניקח דוגמה. למה אתה נוגע בו? אה? לא. מה, אתה לא סומך על הראייה שלך? אני חושב לך, אתה לא סומך על הראייה? לא חשבתי אפילו על זה. לא חשבת, אז למה נגעת בו? לחוש אותו. למה אתה רוצה לחוש אותו? אתה רואה אותו, זה לא מספיק טוב? לא, לא מספיק. ובחלום שאתה חש תכיר, הוא קיים? הוא קיים, כן. אני סומך שם על הראייה, אני לא יכול אולי לא זה זה. שנייה, שנייה, שנייה. עכשיו אתה נוגע בקיר, זה משהו קיים? מבחינתי, כן. בחלום, נגעת פעם במשהו בחלום? לא.
כן. הוא היה קיים? כן. הוא באמת היה קיים? לא. אז איך זה עכשיו שאתה נודע, בוא זה עוזר לך, איך זה מוסיף מידע, אתה תחזיק אותו, אבל אתה עדיין רק חושב שאתה מחזיק אותו. כאילו אם אני אומר, אני רק מדמיין אותו, אז אולי אני רק מדמיין שאני מחזיק אותו. כן, אני יכול לדמיין, השאלה מה ההגדרה של קיים עבורים באותו זמן שחלמתי. אוקיי. אני חש, למה זה קיים עבורי בחלום? כי אני חש תחושות גם בחלום. טוב, תמשיך, דבר על הקיר, מה רצית להבין? האם הקיר הזה, בוא נשאל את זה, הקיר הזה, זה באמת קיר או שלא באמת קיר? אני מנסה לעשות קיר. מה זאת אומרת אם זה באמת קיר? מה הכוונה? האם זה באמת קיר? לא, אני מנסה לעזור. מה זה קיר? מה זאת אומרת, מה זה אם זה באמת קיר? הקיר הזה הוא באמת קיר? מה השאלה? האם הקיר הזה... תבדוק בתוכך, אתה יודע שיש פה קיר? כן. אתה בטוח, מה אנחנו שיש פה קיר? כן. איך אתה בטוח? אולי איפה? כי אני רואה אותו. איך אתה בטוח שאתה רואה אותו, ואיך אתה בטוח שאתה רואה אותו, זה אומר שהוא ישנו. אוקיי. אני רואה משהו שונה ביחס למקום אחר. איך אתה בטוח שאתה רואה פה קיר? אז מה אתה אומר? אני חושב שאני רואה קיר. למה אתה חושב שאתה רואה קיר? כי יש פה איזשהו דמות, והדמות הזאת... איך אתה בטוח שיש פה דמות? אתה בטוח שיש פה דמות? אני מצלם אותה. אתה בטוח שאתה מצלם אותה? אני בטוח שאני מצלם אותה. יש השתקפות שלה במים. אתה בטוח שיש השתקפות שלה במים? כן. איך אתה בטוח בזה? איך אני בטוח שיש את השתקפות שלה? איך אתה בטוח? כי אני רואה הבדלים בין השתקפות. אתה בטוח שאתה רואה הבדלים? כן. איך אתה בטוח? אה? אז אתה לא יודע, אמרת שאתה בטוח. איך אני בטוח שיש הבדלים? אני לא יודע, אמרת שאתה בטוח, אני רק שואל. אמרת, אני בטוח שיש הבדלים. שואל, איך אתה בטוח בזה? תביא לנו את הראיות. מישהו אומר לך, אתה חייב לי כסף. אומר לו, תביא לי ראיות, אומר לך, אני בטוח, כתוב לי. אבל מי אומר זה אני? בטוח, בטוח. אז הוא אומר לך, לא, אני לא יודע איך אני בטוח. זה זוכר, אתה חייב לו או לא? אז זה תלוי. אם נהיה לי נהיה עם ה... מהחותמת שלו, שלי, על המסמך פשוט, אז זאת הוכחה. ומי מה שאתה כתבת את זה? החותמת שלי, שנמצאת רק אצלי, ורק אני יכול. אולי זייפו, אולי נסיימו אותך, לקחו את החותמת, חתמו והחזירו לך את החותמת. גם. אז תלוי, אם מישהו אומר שהוא חייב לך הרבה כסף, אז הוא לא צריך להיות בטוח. אם אתה חייב לו הרבה כסף, אז הוא צריך להיות בטוח, בטוח. נכון? אתה מבין? מסכים יפה. זאת אומרת שאם החיים פה עושים לך טוב, אז מה אכפת לך איך אתה בטוח? אבל אם עושים לך רע, אתה צריך לבדוק איך אני בטוח. אתה מבין את הכוונה? כן, אני חושב... אתה הבנת את הכוונה? כן. מה הבנת? הבנתי שאם... אם טוב לך, אז מה אכפת לך? יש קיר, אין קיר, זה טוב לי? יאללה, אני משאיר את הקיר. גם אם הוא לא פה, לא אכפת לי. אבל אם יום אחד הקיר יציק לך, אז רגע, אז מי אמר שיש פה קיר? כן, אני לא מחכה שדבר כזה יציק לי, אני רוצה לדעת מה האמת, כי מציקה לי המחשבה. אני לא יודע מה אז בוא נבדוק, אז איך אתה בטוח שיש פה קיר? אני הולך עכשיו מול הקיר ונתקל במחסום. מה? אם אני הולך מול הקיר, נתקל בו. איך אתה יודע שאתה נתקל בו? אני מרגיש קיר. איך אתה יודע שאתה מרגיש קיר? אני חש אותו. איך אתה יודע שאתה חש אותו? חוץ מלהגיד לי כי אני חש אותו. אז איך אתה יודע את זה? אז אתה סתם כאילו מאמין בזה? שמה, שיש פה קיר? כן. אין לי ברירה. אין לך ברירה? למה? אני הולך לקיר ולא מצליח לעבור לצד השני. איך אתה יודע שאתה לא מצליח לעבור? איך אתה יודע שאתה הולך בכלל לקיר? אם היה פה משוגע, שאומר שיש פה פיל. ואתה אומר לו, איך אתה יודע שיש פה פיל? הוא אומר, כי אני ניסיתי לעבור דרכו ולא הצלחתי. מה אתה אומר לו? אני לא יכול להוכיח את זה. לי אתה לא יכול להוכיח את זה? כן, עצמך. נו, אז, איך אתה בטוח בזה? למה אתה כל כך משוכנע שזה ככה? המציאות חינכה אותי. המציאות חינכה אותך. מי חינך אותך? מה זאת אומרת המציאות חינכה אותי? אתה בטוח שחינכה אותך ככה?
אולי לא חלחלת ככה? איזה מציאות חלחלת לך? אולי אין מציאות, אולי המציאות לא חלחלת... לא, אתה בטוח שהלכת הרבה פעמים מול קיר? אתה בטוח? איך אתה בטוח בזה? אני רואה את עצמי הולך, נכנס... זה מי אמר שזה נכון אבל? שאני הולך? כן. לא יודע איך אפשר או אם אפשר? לא יודע אם אפשר. אז תבדוק. יצא מתוך הנחה שכנראה אפשר, אבל אני לא יודע. ברור, בוא נניח שאפשר. אולי בוא נניח שאי אפשר. מתוך מה שאני מבין, אז תסביר, אז תסביר לי איך אפשר להוכיח, תסביר, תוכיח. אל תניח, תבדוק. איך אתה יודע שיש פה קיר? בוא נגיד שאתה הולך לקיר, נתון למכה, אתה מרגיש את הכאב. איך אתה יודע שאתה מרגיש את הכאב? כי זה מה שאני מרגיש, איך אתה יודע שזה מה שאתה מרגיש? איך אתה יודע שמה שאתה מרגיש משקף את האמת? איך אתה יודע שאתה בכלל מרגיש משהו? טוב, זה דברים שאף פעם לא בדקת אותם, נכון? הגעת לגיל המתאים, אם תוצא תבדוק אותם. לגיל המתאים. כן. בזמן המתאים. אולי, אולי קצת לפני שאתה מת, תדע לפחות מה קרה. באמת. אתה יכול לעזור לי להגיע לכיוון הזה? כן, כן. בשאלות האלה, לדוגמה. האם העזרה שלנו מתבטאת בזה שאתה תדחף אותי? אני דוחף את השכל שלך לחשוב על זה, ואיך לחשוב על זה. וכל פעם שעובד לך איזה תירוץ, אני אביא לו את השאלה. אוקיי, הבנתי שאתה כן תעזור בדחיפה, אבל האיך, זה על ידי השאלות שאתה תשאל אותי, שאני אגרום לעצמי לענות על השאלות? שאלות מסוימות, כן. כי הדרך היא במוח, בחשיבה. החשיבה בודקת את זה, אתה לא יכול ללכת לבדוק בידנית אם יש קיר או לא, כי זה לא אומר כלום. אתה כאילו מנסה לבדוק את זה בחוץ. עכשיו, אתה לא מכיר את המערכת של עצמך בדיוק, אתה לא יודע כאילו, אתה לא מכיר את מה קורה שם, בתוכך. אז זה נותן לך דרכים, כיווניים. אוקיי, אם אני אשאל את עצמי עכשיו, אני אשאל אותך, איך, אם אני יוצא הביתה כדי לחשוב על הדבר הזה? מה אתה יוצא הביתה? כן, אני הולך עכשיו. אומר, יאללה, למדתי משהו פה, אני רוצה עכשיו להעמיק בזה. האם יש לך איזושהי הכוונה? לאיפה אתה רוצה להגיע? לאיפה אתה רוצה להגיע? להגיע לאמת. איך אני מוכיח שיש פה קיר? איך אני מוכיח שאני... תשאל את עצמך, אני רואה פה קיר. בוא תבדוק, למה אני רואה פה קיר? מה גורם לי לראות פה את הקיר? איך אני יודע שיש פה את הקיר? כן. זהו? אלו הם השאלות. וכל תשובה שתבוא, תיכנס עוד פנימה. אני אעשה שיעורי בית, אחרי זה אני בא אליך ואתה... נניח, בסדר, נניח. נניח, הכל בסדר. אם היית רוצה שתבוא קודם, הייתי מסביר לך, אבל מבחינתי, לך לבית, תנוח. טוב. טוב. כן. אני יכולה לשאול משהו בהקשר... כן. להתאמץ. אני יכולה לשאול תמיד בהקשר, השאלה אם זה קשור קשור או קשור עקיף. בהקשר שלי. אוקיי, דברי. אוקיי, חובה שלי יהיה מובנת קודם כל לעצמי. והיה והוא, ואני, אוקיי, מצליח, אני נמצאת במקום... רגע, לפני כן במשפט, לפני כן במשפט. עכשיו, לפני שהוא בודק אם יש פה קיר, זה מתחיל בדברים של היום-יום. אני בטוח שהוא אוהב אותי. אני בטוח שאני לא יכול לגרום לעובד שלי לעשות ככה וככה. אני בטוח שהמשקיע הוא לא ירצה לקנות את החברה. זה מתחיל בדברים האלה. קודם כל תתחיל רגע, למה אני בטוח שזה מה שהוא חושב, למה אני בטוח זה מה שהוא אומר. מתחיל בדברים הקטנים, לא מי אמר שיש פה קיר. אם אתה מתרגל את זה לקטנים, אחר כך אתה מעלה את הרף, לחושים, לזה. אוקיי, אני הולכת למקומות דווקא ששם אני מרגישה מאוד בטוחה. שם אני מעבר לראש, אין שאלות, כמו שאתה אומר. אין שאלות, טוב לי שם, אין לי שאלות. יש מקומות, יש אזורים בחיים שאני מזהה שאין לי שם שאלות. אוקיי. ופה אני ממשיכה את השאלה שלו, שיכול להיות שהוא גם מתכוון לאותה שאלה. הוא התכוון לשאלה הזאת. אוקיי, אז אני מחזירה לא את הקיר, אלא את המקומות האלו שאני מרגישה מאוד שלמה, ואני שואלת שאלה, האם המקומות האלו שאני שלמה בהם, ואני מרגישה שבכלל אין לי שאלות. אז למה את שואלת שאלה, אם את שלמה בהם? אני לא שואלת, אני רוצה, היות ואנחנו יושבים פה, בעצם אני ממשיכה שוב את השאלה שלך, מדהים, היות ואנחנו יושבים פה באיזשהו פורום, ואנחנו מנסים ככה, אין לי ספקות שם. מה את מנסה להבין כרגע? מה את רוצה להבין? האם המקומות האלו, שאני
שלמה איתם ואין לי שאלות, וגם אם אתה תשאל אותי שאלות, אין לי, לא יהיו לי תשובות כי אין לי שאלות שם, אוקיי? ובכל זאת אני שואלת, במקומות האלו, שאין לי תשובות ואין לי שאלות, האם זאת האמת מוחלטת? וגם אין אמת מוחלטת שם, גם אין לי, עוד פעם, אין לי שאלה על, על המקומות האלו. אין לי שאלה, הוא לא בא לראות שזה. איך את יודעת שאין לך שאלה? אולי יש לך שאלה ואת לא רוצה לראות אותה. מה? אני תגיד, הרבה פעמים אין לי שאלה, זה לא אומר שאין שאלה. זה אומר שאת לא מכירה בכך שיש שאלה. אני אומר לך משהו ברמה הלוגית, אם את יודעת משהו, זה אומר שאת לא בטוחה שהוא נכון. אני, אוקיי, אני גם לא, זה לא מפה. אוקיי, זה שם. גם אם תגידי שזה שם או שם, או לא משנה איפה זה. אם בסוף את מבינה מה זה אומר, סימן שאת יכולה לחשוב על ההפך של זה, סימן שאת לא בטוחה שזה נכון ב-100%. ולא משנה מה תגידי ותנסי לשכנע אותי או אותו, אני יודע את זה. לא, כי ביחס למה שקורה פה כרגע, אני אומרת, רגע, יש לי אזורים שאני שם שלמה איתם. שאני כרגע חושבת שאני שלמה איתם שאני ביחס איתם. למקומות אחרים. ואז מה? ואז מה? ואז מה? אבל אין לי שאלה, אז למה אני צריכה, אז אני לא צריכה להתעסק בזה בעצם. את לא צריכה כלום, את לא צריכה כלום. כל אחד ומה שהוא רוצה. אם בן אדם אומר, אני רוצה, אז לא הדרך. אז מה, המדד הוא המקום שנוח לי וטוב לי? מדד של מה? מדד של מה? תקשיבי, הכל תלוי מה אתה רוצה. הכל תלוי מה אתה רוצה. אם יש מקום שמציק לך, לא, מציק לי שככה וככה, תבדקי מה האמת. מציק לי שהעובדים שלי לא עובדים מספיק טוב. איך אני יודעת שהם לא עובדים מספיק טוב? אולי עובדים מספיק טוב? לא יודעת, תבדקי. כן, בדברים של היום-יום, של המציאות הזאת, של הקיר והפוסט קפה והיחסים עם אנשים, אני מבינה את זה, יש לי שם המון ואני אקח את זה. ואני מדברת על מקומות שאני יותר שלמה עם עצמי. הפרינציפ, מה שאני חידשתי פה במחאות, זה שכשאתה מקבל תשובה, אני בטוח שזה ככה כי ככה. אל תעצור שם, תגיד, אבל מי אמר שזה ככה? לך לפנימי יותר, נטיל ספק בפנימי יותר. ואם אתה מקבל תשובה אחרת, לא, אבל זה כי ככה וככה, כן, אבל מי אמר שזה ככה וככה? ככה אתה חושף את האמת. כן. אם אנחנו, מפני הגיונית הלוגית, לגבי שאם אתה יודע משהו שאפשר להוכיח שכנראה זה לא האמת המוחלטת, אז מפני הלוגית, אז מה המשמעות של האמת עצמה? אם אני לא יכול לדעת אותה, אז מה המשמעות שלה? מה המשמעות ידיעת האמת? מפני הגיונית. אם היית יודע שאתה לא יכול לדעת האמת, אז במילה היית יודע שכל מה שאתה יודע זה לא בהכרח האמת. אם היית יודע, אני לא יכול לדעת את האמת, זה בעצם להגיד, אני יודע שכל מה שאני יודע הוא לא בהכרח האמת. אז למילה, היית חווה את הדברים אחרת. רגע, אז מפני הגיונית זה... אתה נגיד רוצה משהו, אתה יודע בתוכך שאתה לא באמת יודע שאתה רוצה את זה. אז למילה, אתה פחות רוצה את זה. אם אתה רוצה משהו, אני אומר לך, מי אמר שאתה רוצה את זה? ככה אני מרגיש, מי אמר זה מה שאתה מרגיש? למה אתה רוצה את זה? מה יגרום בזה רוצה את זה? ואתה לא יודע. זה בעצם להגיד בצורה הפוכה, אני יודע שאני לא באמת רוצה את זה. או אני יודע שאני לא בטוח רוצה את זה, ואז במילה, פחות אכפת לך, אם יש לך את זה או אין לך את זה. לא, לא הבנתי כל כך. להגיד אני לא יודע מה האמת, זה כמו להגיד, אני יודע שמה שאני יודע זה לא האמת. אז מה זה? כשאתה אומר אני לא יודע מה האמת, זה גם הסיג. גם להגיד אני לא יודע מה האמת, זה גם הסיג. זה בעצם להגיד, אני יודע שמה שאני יודע זה לא האמת. אם אני כבר אומר, אני יודע שאני לא יודע, אז גם זה ידיעה שיש את ההפך. אני מסכים איתך. אז איפה הידיעה? הידיעת האמת עצמה. אז עוד הפעם אני חוזר. עוד הפעם. כשאתה אומר, אני רוצה לדעת מה האמת. כשאתה אומר את זה לעצמך, מה שקורה בתוכך, שאתה כאילו סוג של יוצא מהמשחק. מה שאתה חוזר, אתה עם הרשימו של לצאת מהמשחק. מה? אתה עם הרשימו, עם הרושם. זיכרון. עוד פעם. תחשוב שאתה יכול במשך יום עבודה ללכת לישון. בסדר, ואז אתה נרגע ואתה חוזר לפה. בסדר? עכשיו, מה הבעיה? שגם כשאתה ישן, אתה עדיין חושב. אם אתה נגיד אומר, אני רוצה להפסיק את המחשבות. רוצה להפסיק קצת את המחשבות. אני בכלל לא רוצה לחשוב על כלום, איך עושים את זה? כשאתה שואל את עצמך מה האמת, אז אם אתה מעלה את הרף של המילה האמת, ואתה אומר, אני רוצה לדעת מה האמת, אז המחשבות מפסיקות. אז אתה כאילו סוג של נרגע,
יצאת במשחק לגמרי, אז שאתה חוזר לפה, אז שאתה חוזר לפה, אז אתה כאילו רגוע יותר. כי אתה כאילו לא חווה את מה שאתה חווה עכשיו כמחויב, כי אתה לפני כמה דקות בכלל לא ידעת שזה קיים. אני רוצה להבין, אז כאילו אתה אומר לי. לא קשה, הוא בלתי אפשרי. כאילו תכנית הידיעה זה יהיה הידיעה. אבל רק עבורך כרגע. זה מה שאתה אומר לי, תכנית הידיעה זה יהיה הידיעה. אני אמרתי את זה. לא. לא אני אמרתי, זה מישהו אחר אמר את זה. כן, אבל זה המשמעות של הדבר. לא. כי אם אנחנו אומרים שכל ידיעה היא בהכרח אלוהמת מצד ההגדרה, לא אכפת לי זה.